מה שאני רוצה לומר, זה שאתה אומר לעצמך, אז מה זה? 6,000 איש, 7,000, 5,000, 10,000 איש בכל הארץ. בוא נה, משטרה, בטח בו משטרת ישראל, שהיא משטרה חזקה, היא מפזלת פה הפגנות כל יומיים וחצי ברברס. מכתזיות, אמרנו, בבלפור ובכל מקום. בלפור בכיכר ציון, בהפגנה של פעילי שלום. אני מסתכל על התמונות האלה, ואני אומר, רבותיי, אם זה ככה, זה מצמרר. אבל זה מצמרר. אבל זה מצמרר, כי הייתה פה ממשלה שהייתה אדישה להידרדרות. עוד פעם, בוא, יש פה חודש שהכתובת רשומה על הקיר, ובמקום להבין שיש פה צעדים שצריך לנקוט, למנוע את ההכנסה של סיפור אל-אקצה אל תוך המשוואה, להבין שחודש הרמדאן הוא חודש שבו צריך דווקא לגלות מתינות והאכלה ולא התעמתות ישירה. בוא, כבר הפסקנו לדבר על המדרגות בשייח' ג'ראח ועל המצעד של אהבה, אל עימות ישיר, אבל הכתובת הייתה רשומה על הקיר, ויש לנו ממשלה שבמקרה הטוב מתנהגת בחוסר אחריות, במקרה הרע עוצמת את עיניה במכוון לנוכח ההידרדרות הזאת, וצריך לומר את הדברים בצורה ברורה, צריך לגנות כל אלימות, צריך לגנות כל מנהיג פוליטי שלא מגנה את האלימות, אבל יש הבדל בין אחריות של ממשלה לבין אחריות של חבר כנסת באופוזיציה, אני אומר לך יותר מזה, יש הבדל בין האחריות של הרוב לבין האחריות של המיעוט. אי אפשר מצד אחד לחגוג את זה שזאת מדינת העם היהודי ואנחנו הריבון וצהל החזק, אבל כשצריך לנהל את העניינים בתבונה, ברגישות, עם איזושהי אסטרטגיה, אז כל זה נעלם.